תודה. יורדים לשטח עם רמי שני. בוקר טוב רמי שני. בוקר טוב נורית. חוויית הפריחה של השקידיה היא אירוע מאוד משמעותי. היא יפה, עבור מי שעומד לידה היא גם ריחנית, והראשוניות שלה בהחלט מבשרת שאפשר לראות כבר את סופו של החורף. אבל מסתבר שדווקא ראשוניות זו עומדת לה כמכשול. תכלית הפרחים היא לחנות ולפתח את הפרי, את השקד, שהפך להיות מרכיב משמעותי ביותר בתעשיית המזון, בעיקר של תחליפי החלב למיניהם. מסיבה זו גדלו שטחי השקדים בעולם באופן ניכר ביותר. פריחתה של השקידיה היא בעונה הקרה, ההקרה מאוד, תקופה שבה הדבורים שאחראיות על העמקת הפרחים, כלומר ביצוע ההפריה וההליך הבסיסי ליצירת הפרי, הן פחות פעילות. אצל שגריר מכון וולקני בנגב, מרכז גילת למחקרי חקלאות, ביצע הדוקטור אור שפרלינג מחקר במשך מספר שנים שנועד לבחון דרכים למשוך את הדבורים גם בתקופה הזאת אל הפרחים בדרך של הגברת המתיקות של הצוף. החומר שהתגלה כיעיל ביותר לכך הוא זרחן. המחקר של העשור האחרון פתאום גילה את המחסור במחסור בזרחן. וגילינו שככל שנתנו יותר זרחן, מצאנו פחות סוכר. בשלב הזה ממש היינו מבולבלים. אפילו חשבנו, אולי זרחן זה לא טוב, תראה, לעץ יש פחות סוכר. העץ מהתל בנו. לא, פתאום הבנו, רגע, סוכר זה לא מה שאנחנו מחפשים. לא, הוא מאתגר אותך. אנחנו מחפשים יישום של הסוכר. מה שאנחנו צריכים בפברואר זה לא סוכר בעצה. מה שאנחנו צריכים בפברואר זה פרחים וצוף מתוק. כן. אז בדקנו עם אותם עצים שיש להם פחות סוכר בעצה, יכול להיות שנמצא את הסוכר הזה במקום אחר, ומצאנו אותו בצורה של פרחים וצוף מתוק. הרעיון עם דוקטור שפרלינג יתפרסם בקרוב בהסקט מה שקורה מחר, המגזין המדעי של גלי צהל. אם אתם בדרכים ורואים את עצי השקד בפריחתם, עכשיו אתם יודעים איך מגדילים את כמויות הפרי שלהם פי ארבעה. ונמשיך ונבקש מהנהגים ורוכבי האופנועים והאופניים והגלגילונועים לשים לב אלה לאלה. באנו לשטח לראות איך מושכים את הדבורים לפריחת השקידיה. בריאות לכל, שבת שלווה ובוקר טוב ישראל. את הדקות הקרובות אנחנו רוצים להקדיש לסוגיית הצדק האלטרנטיבי. בשבועות